פרשת השבוע שלנו היא פרשת בעלותך. כמו שבספר ויקרא אנחנו לומדים על טקס שלם שבו מכשירים את הכהנים לעבודת בית המקדש, ככה בפרשה שלנו אנחנו לומדים על טקס להכשרה של הלוויים לעבודת בית המקדש. וכך הולך הכתוב: ודבר השם על משה לאמור, קח את הלוויים מתוך בני ישראל ותיארת אותם, והקרבת את הלוויים לפני אוהל מועד, והקלת את כל עדת בני ישראל. והקרבת את הלוויים לפני השם, וסמכו בני ישראל את ידיהם על הלוויים. והניף אהרון את הלוויים תנופה לפני השם את בני ישראל, והיו לעבוד את עבודת השם. והלוויים יסמכו את ידיהם על ראש הפרים, ועשה את האחד חטאת ואת האחד עולה להשם לכפר על הלוויים. והעמדת את הלוויים לפני השם, לפני אהרון ולפני בניו, ונפתה אותם תנופה להשם. והבדלת את הלוויים מתוך בני ישראל, והיו לי הלוויים. אוקיי? אז בעצם יש לנו פה איזשהו טקס שלם, עם התכתבות של כל בני ישראל, ואהרון, והלוויים, ומשה, להכשרה של הלוויים. עכשיו, האם אתם זוכרים שקראתם על זה בפרשה? ואם כן, אני לפני רגע קראתי אותו, האם אתם זוכרים מה הסדר של הטקס הזה? אני די בטוח שלא. אז בואו ננסה לעבור לאט לאט על החלק, אוקיי? ודבר השם למשה לאמור, קח את הלוויים מתוך בני ישראל ותיארת אותם, אוקיי? הקרבת את הלוויים לפני אוהל מועד, הלוויים עומדים ככה בשורה, מאחוריהם אוהל מועד, והקלת את כל עדת בני ישראל, וכל בני ישראל עומדים מסביב, וכזה רואים את הלוויים. טקס כזה מרשים. ואז, וסמכו בני ישראל את ידיהם על הלוויים. מה זאת אומרת, סמכו בני ישראל את ידיהם? בואו נניח מיעוט רבים, שניים, יוצאים שני לוויים, יוצאים שני ישראלים, וכל ישראל סומך ידו על הראש של הלוי. אוקיי, ואז, והניף אהרון את הלוויים תנופה לפני השם. אהרון תופס רגל אחת של לוי אחד, רגל שני של לוי שני, ומרים אותם. רגע, אבל מה קרה לישראלים שסמכו את ידיהם על הראש? אז זאת אומרת, הוא גם לוקח אותם, הוא מרים שני לוויים, ועל כל לוי יש איזשהו ישראל ככה שמחזיק אותו, נאחז על הראש שלו. ואז אתה כזה, רגע, אהרון, נגיד הוא חזק, יכול להרים 4, אבל מה לעשות? יכול להיות שהוא יתנדנד, ימינה, שמאלה, זה הרבה אנשים. מה לעשות? אז הנה, התורה אומרת, והלוויים יסמכו את ידיהם על ראש הפרים, כדי לייצב, לא רק אהרון מחזיק אותם מהרגליים, גם כל לוי מיד אחת שם על ראש של הפרים, אוקיי? יד אחת על ראש ימין, לוי שמאל על פר שמאל, ועליהם כל אחד יש ישראל. ואז, ועשה את האחד חטאת ואת אחד עולה. הפרים האלה לא שווים, יש פר אחד שהוא פר של עולה, כאילו יותר גבוה, ופר של חטאת יותר נמוך. אוקיי? וככה הם מחזיקים עם הידיים, אחד על פר החטאת, אחד על פר העולה, ואהרון מחזיק ככה מהרגליים, ועליהם כל אחד יש ישראל. ואז צריך ללכת ולהקריב את הפרים, ואם מקריבים את הפרים כולם ייפלו, זהו, מה לעשות? ואז כתוב, והעמדת את הלוויים לפני אהרון ולפני בניו, ונפתה אותם תנופה להשם. משה בעצם בא, אחרי שלוקחים את הפרים, משה מחזיק את הלוויים, מוריד אותם מאהרון ומניף אותם בעצמו. אבל עכשיו יש לנו בעיה. חזרנו על זה שבמקום שאהרון ירים אותם וזה יהיה לא יציב, עכשיו משה מרים אותם, אז מה עושים? הנה, כתוב, והבדלת את הלוויים מתוך בני ישראל. כלומר, משה מחזיק לוי אחד ברגל אחת, לוי שני ברגל שנייה, על כל אחד מהם יש ישראל שסומך את היד, ואז משה מבדיל את הלוויים מתוך בני ישראל, הוא בא ומנער, ושני ישראל נופלים, וככה הוא נשאר עם שני הלוויים, ואז, והיו לי הלוויים. אוקיי, אז עכשיו יש שתי שאלות. דבר ראשון, חנוך, למה אתה מספר לנו את הסיפור המוזר הזה? מה, נראה לך שבאמת הלוויים באו ושמו את ידיהם על הפרים באותו זמן שאהרון מניף אותם וכל אחד יש ישראל על הראש? לא, אבל בואו ננסה ללכת ולראות האם אנחנו מסוגלים לשחזר את התהליך מההתחלה. אז כמו שאמרנו, משה בא מקיד את כל הלוויים לפני אוהל מועד, בני ישראל מגיעים, ואז שלב ראשון, בני ישראל באים וסומכים ידיהם על הלוויים. דבר ראשון. דבר שני, בא אהרון ומניף את הלוויים תנופה לפני השם. שלב שלישי, הלוויים סומכים את ידיהם על ראש הפרים. ולא רק זה, אלא שיש לנו שני פרים. פר אחד לעולה, פר אחד לחטאת.
והשלב הבא, בא משה ומניף את הלוויים, ובשהוא עושה את זה, בעצם הוא מבדיל את הלוויים מתוך בני ישראל, ואז והיו לי הלוויים. ואחרי כן יבואו לוויים לעבוד את עבודת אוהל מועד. מה עשיתי פה? איך לפני זה היה נשמע כמו כזה סיפור שמיד שוכחים, ועכשיו פתאום אני כזה תוך שנייה משחזר. זה בגלל שאני משתמש בשיטות זיכרון. יש את ערן כץ, שהוא זכרן ישראלי מאוד ידוע, שיודע לשחזר מה שתרצו, מספרי טלפון, כל מיני טבלות ענקיות, בעל פה בלי שום בעיה, כי הוא משתמש בשיטות זיכרון. ואפילו כתב ספר שקוראים לו סוד המוח היהודי, שהוא מדבר על כל מיני שיטות, זיכרון ולימוד של יהודים. אז אני פה השתמשתי בשלוש שיטות. השיטה הראשונה דווקא לא מוכרת אישה יהודית, יותר שיטה יוונית, שקוראים לה השיטה של לוקי. השיטה של לוקי זה שאנחנו זוכרים דברים באמצעות, טוב מאוד, באמצעות תמונות. בן אדם הרבה יותר טוב בלזכור דברים שהוא רואה, מאשר לזכור כל מיני דברים כזה בראש. אז אנחנו באנו ולקחנו תמונות, אבל צריך תמיד לחבר ביניהם, וכדי שהתמונה תהיה זכירה, היא צריכה להיות כמה שיותר יוצאת דופן. למשל, אם אני בא ואני יוצא, נגיד, בבוקר לעבודה, אני נוסע לעבודה, אני חוזר, אני לא אזכור מזה כלום, אבל אם באמצע הדרך פתאום אני אראה איזשהו גמל או משהו כזה באמצע הכביש, את זה אני אזכור, זה משהו יוצא דופן. אז גם אני פה ניסיתי לעשות סיפור שהוא קצת יוצא דופן, דברים שהם לאו דווקא הגיוניים, והרעיון של זה שמרגע שהם לא הגיוניים, דווקא זה נהיה בולט ואנחנו זוכרים אותם יותר. הדבר השלישי של דבר אולי הכי יהודי, לשאול שאלות. תמיד, על כל דבר, גם אם זה נראה לך ברור מאליו, תשאל כמה שיותר שאלות. ככל שאתה שואל יותר שאלות, אתה מכריח את המוח שלך להתמקד בסוגיה, להבין אותה יותר טוב, וככה אתה גם זוכר אותה יותר טוב. כן, זה בעצם הדרך שבה אנשים זכרו פעם הרבה דברים וחומר בעל פה, הם סיפרו סיפורים, סיפרו אגדות. והיום כדי לזכור, אז יש כל מיני אנשים כאלה שיוצרים וידאו ותוכן, אני לא יודע מי אלה, אבל זה גם קורה. ואנחנו יכולים לראות שלפעמים גם הגמרא עושה דברים כאלה. למשל, הגמרא שבאה ומספרת על כל מיני אנשים שבאים ועושים קפיצת הדרך, או שטסים בגמלים פורחים באוויר, או שהגמרא שואלת האם חמור שיורד מהשמיים, האם הוא נחשב כשר או לא כשר. התשובה אגב היא כן. זאת אומרת, או יש דבר, השאלה הידועה במסכת פסחים, שבו הגמרא מנסה להוכיח בכוח שאור זה בעצם לילה. כל מיני שאלות מוזרות כאלה וכל מיני דימויים, ואנחנו שואלים, רגע, מה, הגמרא משחקת איתנו משחקים? קודם כל כן, אבל דבר שני, המשחקים האלה נועדו כדי להכניס אותנו לסוגיה, כדי שאנחנו נזכור אותה, ולפעמים דווקא כדי לחדד אותנו מבחינה אינטלקטואלית. לכן בפעם הבאה שאתם הולכים ושומעים דרשה, שמישהו בא ומספר כל מיני סיפורים כאלה שאתם כזה, מאיפה הוא ממציא את זה? למה זה כל כך נשמע מופרך לפעמים? אז תזכרו שיכול להיות שהוא בעצם משתמש פה בשיטה עתיקה, שיטה יהודית, איך ללכת וללמוד סוגיה, והוא בעצם רוצה להכניס אותנו לתוך הדבר תורה, להכניס אותנו לאווירה שאנחנו נזכור בסופו של דבר את המסר, ומה שנקרא, להפוך את התורה לתורתך היא שעשועי. שבת שלום.